ערב טוב ושלום רב לכם מאולפן קולבוטק. כואב לך הגב ואתה ניגש למרפאה פרטית של רופא מומחה. הדוקטור האורתופד אומר לך להתפשט, לגמרי, כולל התחתונים, הוא משכיב אותך על מיטת הטיפולים. בהתחלה הוא מעשה את הגב וגם את הישבן. אחר כך מדביק לך כוסות רוח, עושה לך דיקור סיני, מורח קרם, מלטף את עברי המין, מעשה, משפשף, מתעניין בחיי המין שלך ומסביר את הקשר של העיסוי האירוטי לכאב בגב. כל המתלוננים שפנו אלינו סיפרו את אותו סיפור ותיארו את אותה חוויה. החוק למניעת הטרדה מינית מחמיר מאוד עם רופאים ומטפלים רפואיים. גם אם המוטרד לא מוחה ולא מתנגד, המעשה מוגדר כהטרדה חמורה בגלל התלות והאמון של החולה ברופא, של המטופל במטפל. כאשר תראו מה שעשה הדוקטור המומחה לשני תחקירנים של קולבוטק, תבינו מדוע כבר עכשיו בפתח הדברים אני מוצא לנכון להתנצל בפניהם על מה שנאלצו לעבור, כדי לחשוף ולהוכיח עד תום את מעשיו המכוערים של המומחה לכאבי גב. כתבתם של שרית לוי וניר סיגמן. על הדוקטור הזה מעפולה שמענו רבות וקיבלנו המלצות חמות. אמרו שהוא קוסם, ואם כואב לך הגב, הוא זה שיעלים את הכאב, עם כוסות רוח ודיקור סיני. שמו ויקטור, רק ויקטור. כך כתוב על כרטיס הביקור שלו, מומחה לטיפולי גב וצוואר. לפני 3 חודשים, הגב נתפס לש"ח, תושב הצפון, והוא נזקק לטיפול מיידי. חבר המליץ לו על ויקטור, והוא מיהר אל הקליניקה שלו בעפולה. אמר לי בוא נבדוק, תעמוד ככה, ביקש שאני אוריד את המכנסיים. נראה לי קצת תמוה, אבל הוא אמר לי שהוא רוצה לראות שאני עומד ישר, שאני לא אקום, אמרתי בסדר, נשמע הגיוני. ויקטור התחיל את הטיפול במסאז'. ידיו מעשות את גבו של ש"ח, ולאט לאט יורדות יותר מדי למטה. הוא שולח יד לאיבר המין, אהבתי לו את היד, והוא ממשיך את הטיפול כרגיל. הוא היה לו מאוד חשוב לדעת שהבולבול עומד, הגב לא כואב. זה ההגדרה שלו. אחרי 45 דקות של כוסות רוח, דיקור סיני והמון נגיעות ומישושים בעברי המין, ש"ח הפסיק את הטיפול וקם מתוסכל ומבולבל. בגלל שאתה מגיע דרך המלצות, אתה שמעת מהרבה אנשים, אתה אומר כאילו מה, אני היחידי שעבר את זה, או אחרים עברו ולא דיברו, לא... זה אמיתי, זה לא אמיתי, אולי אני מגזים. ש"ח לא לבד בסיפור הזה. אל מוקד קולבוטק מתקשרים מתלוננים נוספים, שעברו את אותה חוויה בדיוק על מיטת הטיפולים של ויקטור. הם מוסרים את אותם תיאורים, אבל לא מוכנים לדבר אל המצלמה, גם לא בעיוות קול ותמונה. הם מתביישים. אנחנו מחליטים לבדוק על גופנו מה קורה שם בקליניקה של ויקטור. על תחקירן קולבוטק, ניר סיגמן, מוטלת המשימה הלא פשוטה. ניר מתקשר אל הקליניקה של ויקטור. הלו? שלום, הגעתי לקליניקה לבריאות הגב. כן. עם מי אני מדבר? אני דוקטור ויקטור. אפשר לבוא אליך מחר? היום ב-12. ניר סיפר כי הוא סובל מכאבים עזים בגב התחתון, והגיע בשעה היעודה למרפאה ברחוב תאשור בעפולה. פעם ראשונה מצב כזה? או לא? זאת בכזאת חומרה, כן. לא, זה קשה מאוד, אבל גם לפני היה משהו דומה, לא? תמיד, מאז הצבא. ומקרין לרגל? ברגל ימין קצת, ממש לא יודע אם זה מקרין. או אם לימין אז קצת. טוב, תתפשט. הורדתי חולצה במכנסיים, נשארתי עם בוקסר, הסתובבתי אליו, מה תוריד גם את הבוקסר. הוא לגע לי ברגליים, טיפה בגב ובאיבר מין, ואחרי כמה דקות של נגיעות אמר לי תשכב על הבטן. ניר העירום שוכב על הבטן, ודוקטור ויקטור מתחיל ללטף את אזור הגב התחתון והישבן. מסכן, באמת מסכן. בחור צעיר יש בעיות. ויקטור לוקח קרם ומתחיל בעיסוי החלק התחתון של הגב, ושל הישבן כמובן. אחרי כמה דקות של עיסוי, לדוקטור יש דיאגנוזה. יש פה בעיה, באמצע L5S1
בדיוק פה. נכון. יש דלקת, יש משהו דומה לפריצת דיסק. אמרת להרים משהו כבד בצבא? חובש. קצת כבד, מה יותר מדי. ניר לא סובל ולא סבל מעולם מבעיות גב, אבל הוא שותק נוכח הדיאגנוזה הדמיונית. אתה קצת פרדן? תלוי, למה? מה אתה עושה? לא, אם אני עושה טיפול שאתה לא קופץ ולא מרגיץ לי. לא, טוב, אם זה לא כואב לי, אני לא עושה כלום. לא, ממש, זה לא. בשביל מה לעשות כואבים? לא מספיק כואבים מה שיש לך? מגיע. ויקטור מצמיד כוסות רוח לגב התחתון ומכסה במגבת. אם אני עושה רגל ככה, כואב יותר? לא יותר מדי. כואב? לא? כן, בסוף, אתה לוחץ. כן, נכון. גם רגל כזה? זה לא, בקושי. לא הרבה, קצת. קצת. בשלב מסוים הוא מבקש ממני וגם עוזר לי להרים טיפה את האגן באוויר, ומכניס את היד שלו פנימה, תופס לי את כל איבר מין, את האיבר מין ואת האשכים, בעצם חופן אותם ביד. הנה ויקטור מחדיר את ידו מתחת למגבת ומעשה את האשכים ואיבר המין של ניר, ששוכב בשקט ומקלל את מי ששלח אותו לכאן. זו תחושה של חוסר אונים באותו רגע. המגע עצמו והתחושות עצמן הן שונות מאוד מכל הכנה שתעשה מראש לפני כזה תחקיר. חבל שאתה סובל כל כך הרבה זמן. זה מצב קשה. מה זאת אומרת? אתה מרגיש שקשה. לא ברור. בגלל שהוא כואב חזק, זה בעיה. יש דלקת חזק. בשריר? לא, עצב. אוי ואבוי. יש דלקת עצב. יש דלקת חזק. חבל שאתה לא יכול תפסיק את העבודה. כמה זמן? 4-5 ימים. זה אני יכול. מצוין. בגלל שצריך לעשות גם מחר, גם מחרתיים טיפול. אני עושה טיפול חזק שאתה קמתי פחות כואב. תודה. לא 100% מהמלא, אבל אני חושב 80%. אז ניר המסכן לומד כי יש לו לא רק בעיה בחוליות ואולי פריצת דיסק, אלא גם דלקת בעצב. אחרי 20 דקות מוציא ויקטור את כוסות הרוח ועובר לטיפול נקודתי באמצעות אלקטרודות חשמל. עכשיו התחיל קצת חשמל, מתי שהתחיל תגיד לי. לא מרגיש? מרגיש רטיטות. מצוין, אבל זה לא כואב? זה לא נעים. ככה? בסדר. ככה יותר טוב? ככה בסדר, כן. זה לא נעים, שאני יודע שזה לא כל כך. אני לא עומד שאני עושה נעים. טוב, ינים, תשמע. מה מלא? תפתח קצת, אני רוצה לראות אותך. עכשיו, אני עושה בשבילך דיקור סיני. זה קצת דוקר, כמו זוף, זה לא כואב. אוקיי. אתה יכול לסבול. אני מבקש רק שבזמן שאני שמתי מחטים, שאתה לא קופץ. ויקטור דוקר את ניר עם המחטים הסיניות ותוקע אותן ב3 נקודות שונות בגב. מה מרגיש? כואב? לא. יפה, לשחרר. כעבור כמה דקות, ויקטור שולף את המחטים ומותיר את ניר עירום על המיטה. סיכום ביניים. ויקטור טיפל בכאבי גב שלא היו ובדלקת שלא קיימת. בדרך הוא מזמז את איברי המין, ואם חשבתם שההצגה נגמרה, אז לא. הנה הפינאלה. ויקטור מבקש מניר העירום להתהפך ולשכב על הגב. מה אתה מרגיש? כואב? לחץ. לחץ? הכואב או לא? בכלל לא? בקושי. עכשיו ויקטור עובר לליטוף אירוטי ממושך של האשכים ואיבר המין. ויקטור מסתיר עם גבו את המתרחש, ומה שאתם לא רואים זה את ידו של ויקטור שאוחז באיבר המין של תחקירן קולבוטק, מעשה ומשפשף אותו באקט מיני מובהק. אני לא זוכר שהוא עזב את איבר המין שלי יותר מדקה. עכשיו, זו סיטואציה שהגוף שלך הוא שלו, הוא בידיים שלו. אין לך מה לעשות. לאורך כל הטיפול הוא לא מסביר מה הוא עושה בכלל. אם הוא נוגע באיבר מין, אם הוא נוגע ברגליים, בכתפיים, בישבן, הוא לא מסביר מה הוא עושה.
הוא לא מסביר את הקשר בין כאבים בגב תחתון לבין המגע המיני הזה. בשלב מסוים, כאשר ניר מבין שהדוקטור הזה לא מתכוון להפסיק בקרוב עם השפשופים, הוא קוטע את הטיפול ומבקש כוס מים. ויקטור חוזר עם המים, אבל ממשיך בדיוק באותה נקודה שבה הפסיק. הוא לוקח קרם ומעשה שוב את השכב ואת איבר מינו של המטופל. בסיום הטיפול, ויקטור מפזר טלק על איבר המין של ניר. טלק, בטח. שלא היה רטוף. אתה הולך, אתה מזיע קצת. עכשיו אתה לשחרר. הדוקטור הממשש גובה מניר 200 שקל ומזמין אותו לטיפול נוסף. דוקטור סטיבן וולקס הוא מנהל המחלקה האורתופדית במרכז הרפואי רבין. אנחנו מראים לו את טיפול הגב שעברנו אצל ויקטור. אני לא מכיר כל טיפול בכאבי גב שזקוק לליטוף ומסאז' באיברי המין של גבר שיכול לעזור לו בטיפול בכאבי גב. נוסף לזה, יש איזה מסאז'ים באזור המפסעה והבטן, וגם זה לא יכול לטפל בכאבי גב בשום פנים ושום אופן. בסרטונים האלה זה נראה כמו תקיפה מינית. מתחקיר קולבוטק עולה כי דוקטור ויקטור הוא ויקטור מלניקוב, והשם הזה לא מופיע במאגר הרופאים של משרד הבריאות. אמנם הוא מציג דיפלומה של דוקטור מלניקוב ויקטור, הוא לבוש כרופא, על כרטיס הביקור שלו רשום שיש לו קליניקה לבריאות הגב, וגם הסדין על מיטת הטיפולים שלו הוא של בית חולים, המרכז הרפואי בני ציון בחיפה. אבל הוא לא רופא ולא אורתופד, ובבית החולים הזה לא מכירים שום עובד בשם ויקטור מלניקוב. שין א' מאזור המרכז הכיר את ויקטור לפני 5 שנים. הוא סובל ממחלת אור ושמע על המטפל הצפוני מחבר לאותה צרה. התקשר אליי חבר ואמר לי, תשמע, אתה לא מאמין, זה רופא קוסם. מה שהוא עושה, הוא פשוט עושה לך טיפול, ותוך 2, 3, 4, שבוע גג, אין לך שום בעיית אור. שין א', שעבר כבר עשרות טיפולים מכל הסוגים, מחליט לנסות. מגיע לקליניקה של ויקטור, שהייתה אז במגדל העמק. הוא הציג את עצמו כדוקטור ויקטור, הוא אמר שהוא מטפל בבעיות גב, וגם בבעיות אור כאלה ואחרות. הטיפול הוא בעיקר דיקור סיני, מוציא מחטים, דוקר אותך במקומות מסוימים, אחרי כמה דקות הוא מוציא את המחטים ומנגב את המקום הנגוע. שין א' רואה שיפור כבר אחרי הטיפול הראשון, וחוזר לטיפול נוסף. הפעם הוא מקבל את הטיפול המשולב, הטיפול המלטף. במהלך הטיפולים, פתאום הוא התחיל לשלוח ידיים. לאן? התחיל לשלוח ידיים לאיבר המין. לאיבר המין, לאשכים, התחיל לעשות את האשכים. היה שלב ששאלתי אותו, תגיד לי בדיוק מה הקשר, כאילו, לנגיעות האלה, הוא הסביר שהפרוסטטה שלך חייב להיות חזק, והאיבר שלך חייב להיות חזק. שין א' חושד שהוא עובר הטרדה מינית, אבל השיפור במחלת האור שלו מחזיר אותו אל ויקטור לעוד כמה טיפולים. כשאתה מנסה כל כך הרבה טיפולים במקומות כאלה ואחרים, כמו שאמרתי, יש לך איזה יעב, יש לך איזושהי תקווה, אתה כבר לא מסתכל על זה, ואתה רוצה להאמין שהכל בסדר, זה גם אתה לא יודע בדיוק איפה לשים את זה. שין א' סיים את 6 הטיפולים שקבע לו ויקטור. מחלת האור נעלמה, אבל רק לשבועיים. אחרי שבועיים כבר חזרו לי אותם תופעות באור, הפצעים חזרו, אז כבר התחלתי לדבר עם חברים שסובלים מאותם בעיות, ומסתבר שמה שאני עברתי בעצם כולם עברו את אותו דבר. פשוט שולח ידיים, נעשה שוב את האשכים ואת האיבר. אנחנו מחליטים לשלוח אל דוקטור ויקטור את מם, תחקירן נוסף, הסובל ממחלת אור, אבל סיפור הכיסוי הוא כאבים בגב ובשכמות. ויקטור מזהה מיד את מחלת האור, ומבקש ממם לשכב על הגב כשהוא בתחתוניו. עכשיו? עכשיו? מצוין. יופי.
בחור נקי, יפה. רשמתי על אוויר. ויקטור מתחיל לעשות את הגב ומנסה להבין ממם איפה כואב לו. בנקודה פה, באותו נקודה במשקע פה. איפה יותר כואב? שמאלה או פה בימין? פה יותר? כן, למסאז'. עכשיו ויקטור לוקח קרם ומתחיל במסאז'. גוף ספורטיבי, גוף יפה, חזק. טיפול זה מסאז', זה כוסות רוח, מסאז' כוסות רוח, חשמל. מה זה חשמל? יש מכשיר אחד. אקופונקטורה, אתה יודע מה זה אקופונקטורה? לא. זה מחציני? לא, אני מעדיף בלי מחצים. אני מעדיף בלי מחצים. בלי? רק שאתה רוצה. אתה מקבל טיפול גם מחציני, אתה מקבל קצת מתנה ממני. אתה יודע למה? אחרי ששמתי פה 4-6 מחטים, יורד גם פסוריאזיס. ראה שיש לי פסוריאזיס, שהוא הסתכל. ואז הוא רצה לעשות לי דיקור סיני, והוא אמר לי שזה יעבור לי. הוא אמר לי, מחר כבר אין לך, זה יעבור לך. לא הסכמתי. צריך לעשות משהו נגד דלקת עצר. אז זה קומפלקט, מסאז', כוסות רוח, פלוס מחציני, זה מוצא כל הדלקת. אולי נתפס לי רק השריר לחודר. נתפס, גם נתפס, אבל יש דלקת. יש דלקת פה. הוא אמר שיש לי דלקת בגב. אתה בכלל סובל מהגב? לא. מה זה? הנה מגיע תורן של כוסות הרוח, במקביל לעיסוי. הידיים מתחילות לרדת אל פלג הגוף התחתון. זה אפשר טיפה להוריד? כן. אפשר? כן. בבקשה. קצת לא. ויקטור לא מבזבז זמן. הוא מפשיט את מם, לוקח עוד קרם גוף ומעשה את אזור הישבן והרגליים. על מנת לבדוק חולה אתה צריך להפשיט אותו, אבל הוא לא צריך להיות ערום. הוא יכול להיות עם תחתונים, יכול להיות עם חלוק, ואתה לא מפשיל אותם מופשטים בצורה כזאת. ויקטור מסיים עם כוסות הרוח ועובר לטיפול באלקטרודות חשמל. זה מכשיר חשמל. חשמל? היי. התקל? חזק? לא, בסדר. אפשר לסבול? כן. טוב. אם זה טוב. אתה יכול לסבול, זה מצוין. מה הוא עושה שיגעון? הוא מוצא את הדלקת. אוקיי. מצוין. משוחרר יפה. הדוקטור מגביר קצב ומתחיל לשלוח ידיים אל האזורים האינטימיים. הוא מעשה את הישבן ודוחף אצבעות לאשכים. זה קשור לדלקת? כן. זה קשור לשרירים שלך. צריך לשחרר. אם עושים מסאז' אתה יהיה גבר יותר חזק. אתה לא גומר צ'יק-צ'ק, גם יש לך כוח לעשות מין כמה פעמים בלילה, לא פעם אחת בשבוע. הטיפול מתקדם. מם מתבקש לשכב על הגב. ויקטור מעשה את צווארו וראשו, אחר כך יורד לאזור האגן, מעשה את הרגליים, עד שידו נוחתת בתחנה הסופית. הוא משפשף ומלטף את האשכים ואיבר המין ולא מרפא. אתה במיטה עם אישה חזק? כן. כמה פעמים בלילה אתה יכול לעשות מין? אני מספיק לי פעם אחת. מצוין. אבל כל יום או פעם אחת בשבוע? איך אתה מרגיש יותר טוב בשבילך? בשבילי כל יום. כל יום. מצוין. הוא עומד טוב? כן. אתה גומר צ'יק צ'ק או לא? כמה דקות אתה יכול לעשות מין? 10 דקות? מה זה קשור לביט? לא, ממש. אתה קצת חלש פה. מצוין. כל שבועיים מתגלק בבקשה את השערות. מצוין.
זה סימן שאתה אינטליגנט. תודה. זה חשוב. על הטיפול הזה שילמנו 150 שקלים. ויקטור מזמין את מם לטיפולים נוספים, אבל אנחנו מוותרים. כבר הבנו עם מי יש לנו עסק. כאקורד סיום והוכחה אחרונה למה שקורה על מיטת הטיפולים של דוקטור ויקטור, אנחנו שולחים שוב את ניר סיגמן שלנו לטיפול אחרון בקליניקה בעפולה. ניר נכנס, ויקטור מבקש ממנו כרגיל שיתפשט לגמרי. ניר לא מוריד את התחתונים ונשכב על מיטת הטיפולים, המכוסה כמו תמיד בסדין של בית החולים בני ציון. מה שקרה בטיפול הזה, מעבר לליטופים ולנגיעות, הותיר אותנו המומים. ברגע האמת, כשזה קרה, ניר לא הרגיש שום דבר. רק בחדר העריכה, כאשר הוא צפה בתמונות שקלטה המצלמה הנסתרת, הוא נחרד לגלות מה עוד עשה לו דוקטור ויקטור. ניר תפס פחד ורץ מיד לבית חולים. אנחנו יוצאים להפסקה קצרצרה של 5 פרסומות, ואחריה ייחשף כל מה שהדוקטור עשה וניסה להסתיר. 5 פרסומות, וחוזרים. יישארו עמנו, לא תתחרטו. תודה שנשארתם איתנו. ניר סיגמן שלנו הולך בפעם האחרונה לטיפול אחרון אצל דוקטור ויקטור. הוא יודע איזה סיוט יעבור שם על מיטת הטיפולים, אבל לא יודע שהפעם תהיה תוספת, עוד התפתחות בעלילה. בקליניקה, על המיטה, ניר לא הרגיש כלום. רק כאשר צפה בצילומים נבהל, ובצדק. הנה המשך כתבתם של שרית לוי וניר סיגמן. כאקורד סיום והוכחה אחרונה למה שקורה על מיטת הטיפולים של דוקטור ויקטור, אנחנו שולחים שוב את ניר סיגמן שלנו לטיפול אחרון בקליניקה בעפולה. ניר נכנס, ויקטור מבקש ממנו כרגיל שיתפשט לגמרי. ניר לא מוריד את התחתונים ונשכב על מיטת הטיפולים, המכוסה כמו תמיד בסדין של בית החולים בני ציון. לא חולפת דקה, והדוקטור ויקטור מוריד לניר את התחתונים ומתחיל בעיסוי הגב התחתון ובעיקר הישבן. אתה גם דוקטור, לא בפנות. טוב, למה? אורתופד. אתה אורתופד? אני אורתופד כירופרקט. אני אורתופד שלא עושה ניתוחים. איפה למדת? ברוסיה? אתה מקבל גם בבית חולים? בטח, אני עובד כמעט 20 שנה. מנהל בית חולים אורתופדי מיוחד לילדים באוקראינה. באוקראינה? כן. אני לומד רפואה 20 שנה. רק רפואה. ובארץ אתה לא עובד בבית חולים? לא. אז למה בארץ אתה לא עוסק באורתופדיה? מספיק את הקליניקה הפרטית. ההליך הטיפולי של ויקטור נמשך כרגיל, ועכשיו מגיע תורן של כוסות הרוח. אתה נשוי? אבל לפעמים יש בחורה, אתה עושה סקס לפעמים, או זה בעיה? לא. לא, תגיד באמת. עושה? פעם אחת בשנה, בחודש, איך? לא, יש חברה. לא חשוב. כמה עושים? בשבילי לא אכפת לי, חברה זה לא. 4-5 פעמים. בשבוע? כן. יפה. לא שם. אין בעיה. כמה שאתה יכול, כמה שאתה רוצה. כוסות הרוח סיימו את תפקידן, ועכשיו עובר ויקטור לדיקור סיני וטיפול באלקטרודות חשמל, בדיוק כמו בפעם הקודמת. הדוקטור אומר לפציינט דיקור סיני, אבל המצלמה הנסתרת שלנו חושפת את השקר. ויקטור שולף מהכיס מזרק עם מחט, וזו לא מחט של דיקור סיני. לאט לאט הוא מחדיר את המחט ומזריק לניר חומר שאין לנו מושג מהו. תוך כדי הזריקה, היד השנייה חודרת בין רגליו של ניר ומלטפת את השכב. אתה מרגיש מחט חזק או לא? לא. מצוין. לשם.
עכשיו תגיד כמה אתה חושב יש מחטים בתוך הגוף שלך. אחת. אתה מרגיש. לא מרגיש, אני שמתי לב ששמת אחת, הרגשתי. את הדקירה, עכשיו אני לא מרגיש אותה. יופי. ניר חש דקירה אחת כי הייתה רק דקירה אחת, ולא של מחט סינית. דקירה של מזרק והחדרת חומר מסתורי לגוף בלי לידע את החולה. ויקטור ממשיך עם שקר הדיקור הסיני כדי להסתיר את דקירת המזרק. עכשיו אני מוצא את המחטים בסדר. המצלמה הנסתרת מתעדת את ההצגה. הנה ויקטור מחזיק 3 מחטים סיניות. הוא מחזיק אותן בידו הימנית, וביד שמאל הוא צובט את ניר כאילו שולף את המחטים מגבו. כשהוא מסיים, הוא מראה לניר את 3 המחטים הסיניות כאילו אלה המחטים שהיו תקועות בגב. תראה. 3? 3. כן, 3. הרגשתי אחד. ניר ממשיך את הטיפול ולא יודע כי במקום דיקור סיני תמים הוא זרק לו חומר לגב. עכשיו ויקטור מבקש מניר להסתובב, והמאסטרו נותן את הפינאלה שלו. הוא ניגש מיד אל איבר המין, אוחז באשכים ומלטף. אתה מתגלח כל שבוע? איפה? פה. 3 שבועות, 4 שבועות. יפה. מצוין. איך זה קשור, ויקטור? כואב? מה? כואב? מה? אם אני עושה ככה, כואב? לא נעים. לא, אבל אם אני עושה ככה, אתה מרגיש כואבים? בגב קצת. כן. זה לא נעים בגב. יפה. למה, זה קשור לאיבר מין? בטח. איך זה קשור? בגלל זה אני שואל, אתה עושה מין או לא? לפעמים יש את הדלקת, מתי שאתה עושה מין זה כואבים חזקים, בן אדם בוכה. הכי חזק, כואבים אתה מרגיש בדקה, בשנייה שאתה גומר. לא. מתי שאתה גומר היה כואבים חזקים מאוד. לא שזכור. אם לא, זה בסדר גמור. זה סימן טוב. הטיפול בכאבי הגב נגמר. ויקטור מזמין את ניר לטיפול נוסף. לא יהיה טיפול נוסף. אנחנו משלמים 150 שקל ומסתלקים. לתמיד. רק תוך כדי הצפייה בצילומים מגלה ניר כי הדיקור הסיני לא היה דיקור, אלא דקירה. לא מחט סינית, אלא מחט של מזרק, שדחפה חומר לתוך גופו בלי לידע אותו. הוא ממהר להתקשר אל ויקטור. הזרקת לי משהו במקרה? לא. שום דבר? לא. אוקיי, בסדר, תודה. בבקשה. כפי שראיתם, ויקטור מלניקוב הוא שקרן ושרלטן. שרלטן מסוכן. חזות מרשימה, בגדים לבנים, סדין של בית חולים וקליניקה של רופא גורמים לך לחשוב שהגעת אל דוקטור מומחה שיציל אותך מכאבי גב. האמת היא שנשכבת על מיטת טיפולים של שקרן ומתחזה, שדוחף לך זריקה ומטריד אותך מינית בנימוקים של פרוצדורה רפואית. אני חייב לדעת שהייתי די בשוק, כאילו באתי עם הגב מסתבר שבאתי לטיפול אחר. זה דבר שהוא נראה לא קשר מההתחלה, זה דבר שהוא לא נעים מההתחלה. פשוט לא יחסתי לזה כל כך חשיבות בשביל התקווה שהייתה לי שהנה, אני הולך לקבל תוצאות טובות סוף כל סוף למה שיש לי. אחרי הרבה טיפולים שניסיתי מקומות אחרים שלא עזרו. הזדעזעת ממה שראית? בהחלט כן. שבן אדם בא עם כאב גב, או כל כאב או בעיה רפואית אחרת, לבן אדם שהוא מאמין שהולך לעזור לו מבחינת רפואית, והוא עובר כזה הטרדה או תקיפה מינית. תקיפה מינית. אין לי ספק בזה, כן. ככה זה נראה בסרטונים האלה, זה נראה כמו תקיפה מינית. בשמו של ויקטור מלניקוב מגיב עורך דין, שמטבע הדברים כותב את מה שמרשו אומר לו. הנה, מרשי מכחיש מכל וכל את החשדות המיוחסים לו. מרשי מטפל אלטרנטיבי זה 12 שנים, ומעולם לא הועלתה על ידי מי ממטופליו טענה על טיפול לא ראוי, לא כל שכן טענות על הטרדה מינית. כל הטיפולים והבדיקות שנעשו על ידי מרשי הן בהתאם לתלונות מטופליו על כאב במקום זה או אחר.
אני מקווה שהכתבה לא תהיה מגמתית, ותשקף נאמנה את הטיפול שהעניק מרשי למטופליו, וכי אין כאן שידול או תרמית מצד מי מהתחקירנים. אדוני העורך דין המכובד, ראית עכשיו בעצמך שאין שידול ואין תרמית, והתחקירנים הם לא הבעיה כאן. מרשך הוא הבעיה, ועכשיו ההמשך הטבעי הוא חקירת משטרה מהירה, בחשד להטרדה ותקיפה מינית. אנחנו עוברים לנושא הבא. פעם אחר פעם, שוב ושוב, אנחנו נבוכים לגלות עד כמה נוח ומשתלם להיות נוכל, עד כמה קל לעקוץ, לעשוק, לגזול ולהתחמק מעונש, וזאת בדרך כלל בגלל אוזלת ידה של התביעה הכללית. כמו קומבינטורים אחרים שמעלליהם נחשפו בקולבוטק, גם הקומבינטור שתראו מיד ממשיך לצבור קורבנות, למרות שכבר כיכב כאן בשנה שעברה, למרות שחקירת המשטרה בעניינו הסתיימה גם היא בשנה שעברה. נכון לרגע זה, התיק מעלה אבק בפרקליטות, והוא ממשיך לעקוץ, כמו מקודם, ומצפצף על כולם. ככה עושים צחוק מהחוק, כתבתם של רונה בלס וקנין, אייל רבי ספרן ואירון כהן. יש בלגן בנתניה עם האנשים שלי. כן, יש בלגן רציני, אתה מבין, כבר מהבוקר, חלק עצורים. למה? כן, כי עשו שטויות. אתה מבין, מלחמות בין... מהבוקר אני לא עונה להם. אני אומר, טוב, אני כבר לא מעניין אותי, תשברו את הראש ביניכם. תחת אללה, שאני לא אגיע בשלום. אם יש לי שקל רווח, שאני לא אראה בחיים אותו. הגבר המתלהם הזה הוא לא ראש ארגון פשע, אבל גם לא צדיק גדול. שכיסא הגלגלים והצגת המסכנות לא יטעו אתכם. האיש הזה, גבריאל דרי, רחוק מלהיות צאתמים. הוא סוחר מכוניות ממולח שרשימת קורבנותיו מתארכת והולכת. למד ד' ושין א' הם גיסים מאזור הצפון. את גבריאל דרי הכיר למד ד' בבית חולים בחיפה, שם עוברים שניהם טיפולים מתמשכים. לאט לאט ככה התחיל להתקרב ולהתיידד איתי, ובגלל הניסיון שלי בבעיה הרפואית שיש לנו, הניסיון הקודם שלי לפניו, אז הוא אמר שהוא רוצה לעזר בי, איך אני יכול לתרום לו בשביל להשתפר מבחינה בריאותית. הצהרה הרפואית המשותפת מחממת את היחסים האישיים בין גבריאל דרי והגיסים, והם נפגשים לעתים קרובות, גם מחוץ למסדרונות בית החולים. דרי נוהג להפליג בסיפור הצלחותיו כסוכן יבוא אישי של מכוניות עבור לקוחות מכובדים. הוא יבא רכבים לכל כך הרבה אנשים, לקציני משטרה במיוחד, לקציני צבא, לרבנים, לאנשים ידועים בציבור, כל מיני אנשים מוכרים. ואני בדיוק התעניינתי לקנות איזה רכב משומש לאשתי. כל רכב שאנחנו נבחר, הוא לא ייקח חמלה. את המיסים הוא יוריד, יש לו קשרים בנמל. הוא ידאג גם שניקח את הרכב ממש במחיר מאוד מאוד מפתיע. הוא רוצה לעזור לנו, אז ניתן לנו בלי רווח, בלי עמלה, בלי שום דבר. דרי מפתה ולוחץ, והגיסים מחליטים להזמין אצלו 2 מכוניות חדשות ביבוא אישי. למד ד' הולך על וולבו 90 XC לבנה, וגיסו מזמין הונדה CRV בצבע פנינה. הוא הבטיח תהליך של חודשיים בערך שאנחנו נקבל את הרכבים. ועד נובמבר אנחנו נקבל את הרכבים. ב-1 בספטמבר נפגשים למד ד' ואשתו עם גבריאל דרי, ובין הצדדים נחתם הסכם בכתב יד. המחיר הכולל של הרכב יהיה 200,000 שקל, כולל אגרות מיסוי לנמל אשדוד להוצאת הרכב. הסכום הנ"ל יהיה סופי, ללא תוספות של הלקוח. כל סכום העולה על 200,000 ישולם בידי גבריאל שירז דרי. למד ד' מעביר לידיו של דרי מקדמה על סך 40,000 שקל. הוא מקבל הזמנה חתומה של תמרה, ייעוץ וליווי ליווי אישי. כעבור יומיים, ב-3 בספטמבר, נחתם הסכם בין הגיס שין א' וגבריאל דרי. המחיר הכולל של הרכב יהיה 130,000 שקל, כולל אגרת מיסוי לנמל אשדוד להוצאת הרכב. הסכום הנ"ל יהיה סופי ללא תוספת של הלקוח. כל סכום העולה על 130,000 שקל ישולם בידי גבריאל שירז דרי. שולם היום מקדמה, סך הכל 43,000 שקל. הסכום שנשאר לתשלום לאחר שהרכב יגיע לארץ ביום שחרורו יהיה 87,000 שקל בסך הכל הכללי. זמן אספקת הרכב תוך 90 יום
ממועד חתימת החוזה. ש"א שילם 43,000 שקל במזומן, וגם הוא מקבל אישור הזמנה של תמרה. הגיסים מחכים לרכבים החדשים שקנו במחירי מציאה, מספרים למשפחה ולחברים, ואז חוטפים שוק. חבר מפנה אותם לאינטרנט, לאתר של קולבוטק, והגיסים נדהמים לגלות שהיבואן המהולל כיכב בתוכנית בשנה שעברה. אז הוא עמד על רגליו, והקץ בעזרת שותף קונים תמימים שהאמינו להבטחות שלו, הזמינו אצלו רכבים ביבוא אישי ואיבדו את כספם. הבנו שהוא גם היה בקולבוטק, התחלנו להיכנס לתוכנית הקודמת שלכם. אני הייתי בהלם, אני אומר, לא מאמין שהבן אדם, שאני כל כך עוזר לו, שאני כל כך מטפל בו, שאני כל כך מנחה אותו, שאני כל כך נותן לו בדיוק, אפילו התרופות שהיו לי, הייתי מחלק אותם חצי, כי הוא לא יכל להשיג את התרופות, הוא לא ידע מאיפה. מרגע זה ואילך מתחיל למדלת להקליט את השיחות הטלפוניות שלו עם היבואן הדגול. במשך שבועות ארוכים הוא שומע אין ספור תירוצים על נמל, על אוניות, על מכס ועל כל הסיבות מדוע האוטו שלו לא מגיע. בעיקרון ביום ראשון האונייה נכנסת לנמל. ביום ראשון הקריות? האונייה נכנסת לנמל. משתי המכוניות כבר. מה זה שתי? קונטיינר אחד שתי מכוניות בפנים. אני באשדוד עכשיו, באשדוד. באשדוד? מה אומרת? בסדר גמור, אני מטפל בעניינים שמחר, אני רוצה שמחר קונטיינר יצא בחוץ. אני אנציח לי. אנחנו עושים אחר? אני מקווה שכן, אני לא יכול להגיד לך בוודאות. השעון שלי, עובדים סביב לשעון הכי מהר שיכול להיות. שזה יצא שבוע בוודאות כן. זה אני אומר לך 101, אבל אותי 99%. המכוניות לא יצאו מהאונייה באותו שבוע, גם לא כעבור עוד שבוע. הקונטיינר יצא לכיוון הפריקה. כן. מחר יפרקו אותו שיצאו מחר את ההונדה. מחר אנחנו עושים? לא יודע, אני מחכה בבוקר לקבל שימול כמה כסף זה המרז, אני אגיד לך. ביום שני, 91, אמרת לי שהאונייה בשעה טובה הגיעה והכל בסדר. ואז אתה כל הזמן אומר לי, ביום חמישי וביום שני וביום ראשון וביום זה, מתחיל לעצבן הקטע הזה. בוא, אל תשים אותי בכזה מצב, וזה לא מצב שאני גרמתי, אני לא גרם לדברים כאלו. אני עושה רק דברים טובים, תאמין לי, רק דברים טובים. הסיפורים מגיעים בצרורות, גם ההבטחות. המכוניות לא. הגיסים המיואשים שחוששים כי חטפו כאן יופי של עוקץ ביבוא אישי עדיין מקווים לטוב והולכים לפגישה עם החבר גבריאל דרי. אני אדע ביום רביעי חמישי אני אדע. לפי המסלול שלה, אם היא הולכת לעיכובים, 23-25. זה הצפי שלה, בארץ. הבנת? ואז אני יוצא סוף שבוע, אז אני מוציא אותה שבוע אחר. שבועים אחרי, סוף שבוע אני מוציא אותה. תחת אללה. שאני לא אגיע בשלום. אם יש לי שקל רווח, עכשיו... חס וחלילה. אין לי שקל רווח, אין לי. תתחיל לבד חשבוניות, כמה יצא, כמה נקרא, תתחיל לבד. אין פה חלקה. החשבוניות שהבאתי להם זה פחות בגלל המכס. זה כן, אתה כמוח. יש לי בחיים, יש לי עיקרון. אם אני מרוויח כסף על מכונית, תאמין לי, לא תשמע ממני מילה. שמת את המקדמה, עד היום האחרון לא תשמע אותי לכלום. חלפו כבר 3 חודשים ואין מכוניות. תחקירן קולבוטק, אייל רבי ספרן, לבוש בחלוק של רופא בבית החולים שבו מטופל דרי, מתלווה אל למדלת לאימות עם היבואן התחמן. עוד לא הבאתי, אני אוציא אותו. אוציא ביחד איתך ביחד, אל תדאג. אתה רוצה לנסוע לאשדוד? נשמה, רוצה לנסוע לאשדוד לראות את הכל? גבריאל הוא לא קיים. נשמה, לא קיים? אתה מקבל 83 בחזרה, תוציא את המכונית, תחזיר בחזרה את הכסף. הוא נמצא עדיין בכלל בארצות הברית. אז אהב אתכם שתי דקי, הרכבים שלכם פה בנמל, אתה יודע מה, אתה רוצה להתחבש לכם ביחד לאשדוד? אנחנו נשמח מאוד, נשמח מאוד. סבבה. כמה אני ראשון בבוקר שלי לאשדוד, לא בא לטיפולים. נשמח מאוד. הנה, על הבוקר. אני מבטיח שהרכבים... הוא אמר לי... עזוב, לא מדברים הרבה, לא מדבר טיפות. הוא אמר לי היום ב2:30 זה אחרי כמה דחיות. אתה מבטיח? לא דחיות, לא מבטיח, אני מתחייב. אתה מתחייב שהרכב של הגיס שלו יוצא ביום ראשון? לא יוצא ביום ראשון. או ראשון או שני אמרתי. או ראשון או שני, נכון. אנחנו נפגשים ביום ראשון, מות שבת, כסף מזומן, ראשון של אשדוד. סגור, לא צריך לדבר הרבה. מוצ"ש עבר חלף לו, גם יום ראשון, דרי, ניחשתם נכון, לא החזיר את הכסף, וגם לא נסע עם הגיסים לנמל אשדוד. דרי כבר מבין שהגיסים לא אוכלים יותר את הסיפורים שלו, הוא מתחיל לשחק את הנעלב. שמע, כפר עליך,
כמו שביישת אותי עכשיו, לא ביישו אותי בחיים. חס וחלילה, למה ביישת אותך? תן לי לדבר עכשיו. עכשיו אני גם צריך לעשות. הבאת לי איתך רופא, לא. בתור עזר, בושה וחרפה. מה פתאום? אתה בשבילי לא אח. יותר מאח שלי, מה שזה. נכון. בשבילי, יותר מאח שלי, אבל מה שזה בשבילך, אתה לא יודע. עכשיו שתי דברים. תשלח לי עכשיו, כן, תכף אני אעצור אצל הזה שלי, אצל העובדים שלי, תשלח לי שתי חשבונות שלך ושלך, לאיפה להביא את הכסף, ואני מוציא 200,000 שקל, שם אצלו בתור פיקדון, כן, שאם אפשר לך לא יוצא ב-27 וב-28, ואם שלא לא יוצא, הפסדתי 200,000, ואם זה יוצא, שעזרי לי את 200,000 ותשאר הרע שלי. מה שעשיתי בשבילך, אף אחד בעולם לא יודע מה זה בשבילך. אני משתגע, ממש משתגע, איך אני עושה דברים, לרצות חברים, מכל הלב שלי, להפסיד כסף לכיס שלי, וזה חוזר אליי בבומרנג, אתה מבין? אחרי המפגש עם תחקירן קולבוטק במדי רופא, שהלחיץ את גבריאל דרי, מקבל למדלת שיחת טלפון מפתיעה מאישה בשם מילה מהמכס באשדוד. מילה מבשרת ללמדלת כי שני הרכבים יהיו מוכנים ליציאה ביום שני הקרוב, 2 בדצמבר. למדלת שמח אבל חושד. הוא מתקשר אל המכס באשדוד ומשוחח עם מילה. שלום, צהריים טובים. שלום. מדבר שדיברתי בבוקר? דיברתי עם מישהו בבוקר? בקשר למה זה? בקשר לאוטו. אוטו? איזה אוטו? לוולבו של תחרותי ביום שני. אני לא דיברתי עם אף אחד. הגיסים מבינים כי יש מילה אמיתית שלא שמעה עליהם, ויש מילה מתחזה שמספרת סיפורים. הם גם מבינים שלא יזכו לראות לא את המכוניות ולא את כספם. מקווים שבשבועות או בחודשים הקרובים בכל זאת יקרה נס. לנס הזה מחכה גם בית רייש, חרדית מהצפון. מחכה 4 שנים. בספטמבר 2009 היא הגיעה אל גבריאל דרי, אז גבריאל כהן, דרך מכר משותף. חיפשנו רכב של 7 מקומות, שכולנו נוכל לנסוע יחד, ובמקרה בשיחה עם המכר הזה, אז הוא הציע, אמר, חבל, אל תקנו יד שנייה, תקנו חדש, דרך גבריאל. דרך המכר, העברנו לסכום של 15,000 שקל, פיקדון לתחילת התהליך, ואז בחרנו רכב. 15,000 שקלים היו המנה הראשונה שפתחה את התיאבון של המלאך גבריאל. הוא מבקש וגם מקבל עוד ועוד סכומים בתואנות שונות ומשונות. היה סכום גדול במזומן, 75,000 שקל, שאני העברתי את זה אישית לגבריאל. אחר כך היו 2 העברות בנקאיות לאשתו תמרה, אחד של 53,000 שקל ואחד של 8,000 שקל. בסך הכל העבירה בית רייש לידיו של גבריאל כהן דרי 151,000 שקל. אוטו היא לא קיבלה, סיפורים כן, בשפע. זה תקוע במכס, מכיוון שהנורות של הקבינה של הרכב הן לא מתאימות. זה נורה שאין אותה בארץ. כל פעם תירוץ אחר, והכל נשמע נכון והכל נשמע טוב. קרוב משפחה נפטר, הוא יושב שבעה, הוא חולה, הוא בבית החולים. אחרי 2 של תירוצים והתחמקויות, בית רייש וגבריאל כהן דרי הגיעו לסיכום. בגלל שהוא מסר לה רכב סחור לשימושה, היא תוותר על 50,000 שקל, והוא יחזיר לה 100,000 שקל. חלפו עוד 2 והוא לא החזיר לה שקל. אנחנו מרגישים עם זה היום ונורא, זה מינוס אצלנו, ואנחנו עובדים מאוד קשה כדי לחסות את העניין. גם דלת מם, חרדי תושב הצפון, מתקשה להתאושש מהמכה שהנחית עליו גבריאל. הפעם הוא לא דרי ולא כהן, אלא דרעי, גבריאל דרעי. 102,000 שקל שילם דלת מם לאדון גבריאל דרי כהן דרעי לפני 3 שנים. עד עכשיו כסף אין, ברכב לא קיבלתי, עזרה מאין. מדובר פה בתאוות כסף. פשוט הוא התעלל בנו לאורך כל התקופה, וממש שקר אחר שקר, הבטחה אחר הבטחה, שאין לה כיסוי. לקומבינטור המכוניות, גבריאל דרי כהן דרעי, יש שיטה. כדי להשתיק את קורבנותיו ולמשוך עוד ועוד זמן,
ומוסר להם לשימוש זמני רכב סחור. אותו הוא סוחר מחברת Lease for You. סוחר ולא משלם. ב-22 במאי הגישה חברת פסיפיק רכב ותחבורה בע"מ, היא Lease for You, תביעה משפטית נגד גבריאל דרי וזוגתו תמרה כהן. מהנאמר בתביעה עולה כי גבריאל דרי הציג עצמו בפני החברה כגבריאל כהן, בעל עסק ליבוא רכבים, והוא בעלה של תמרה כהן. הוא זה שניהל את המשא ומתן עם חברת ההשכרה, הוא שחתם על ההסכם להשכרת הרכבים, והוא גם שמסר לחברה צ'קים של זוגתו. הצ'קים הראשונים קובדו, האחרים חזרו, והתשלומים נתקעו. 540,135 שקל חייבת תמרה כהן לחברת ההשכרה. 390,000 שקל עבור חשבוניות שלא שולמו, והיתרה עבור רכבים שלא הוחזרו במועד. בתגובה לתביעה טענה תמרה כהן כי אין לה שום קשר אישי או עסקי עם דרי, וכי עסקת הרכבים נעשתה מאחורי גבה וללא ידיעתה. אחר כך חזרה בה והודתה כי יש קשר אישי, אבל היא לא ידעה על העסקה וחתימותיה זויפו על ידי בן זוגה. קומבינות היבוא האישי של גבריאל דרי התפוצצו בקולבוטק בשנה שעברה. קורבנותיו עדיין מלקקים את הפצעים וממשיכים לבלוע את הבטחות השווא שלו. מאות אלפי שקלים הוא לקח מהם, נפתחו תיקים במשטרה ושום דבר לא קורה. לאלי פרידמן למשל, תושב בית שמש, חייב דרי 75,000 שקל. מאז שידור הכתבה אני שמח לבשר לכם ששום דבר לא השתנה. אפשר לומר שרוב האנשים התייאשו, מעטים עדיין עושים מאמצים, וגם אני ביניהם, אבל אנחנו צריכים לרוץ בעצם אחרי הרוח. מה גם שחלי הצדק במדינת ישראל, כנראה שהאזרח הקטן פחות מעניין אותם, צריכים את הסיפורים הגדולים והיפים. אלי פרידמן צודק. החקירה הסתיימה מזמן, והתיק שוכב בפרקליטות. כך כותב לנו משרד המשפטים, בשם פרקליטות מחוז ירושלים. התיק הגיע לפרקליטות בתחילת 2013, וטרם התקבלה בו החלטה. העדויות מוצקות, העובדות ברורות, אבל טרם התקבלה החלטה. ובינתיים גבריאל דרי כהן דרעי כן מקבל החלטות ומפיל קורבנות חדשים. בתגובה על ממצאי התחקיר ותלונות מזמיני המכוניות, כותב לנו גבריאל דרי: הגיסים הם חברים טובים שלי, והזמנה שלהם תסופק ב-2014 לפי רצונם. עניינה של בית רייש נמצא בעיצומה של חקירה משטרתית. מדלת מם קיבלתי מקדמה של 100,000 שקל ושכרתי לו רכב למשך תקופה של כמעט שנה. אני בקשר רצוף איתו והודעתי לו שברגע שיהיה לי את הכסף יקבל אותו במלואו. תביעת חברת ההשכרה נדונה עכשיו בבית משפט ולכן אינני מגיב. לתמרה כהן אין שום קשר לנושאי התחקיר. בשמה של תמרה כהן, זוגתו של גבריאל דרי, מגיב עורך דין. מרשתי לא נפגשה עם מי מהמתלוננים ולא התקשרה עמם מעולם בהתקשרות חוזית, מכל מין וסוג שהוא. לא קיבלה מהם כספים ולא נטלה על עצמה כל התחייבות. ככל שיש חתימות הנחזות להיות חתימותיה של מרשתי, הרי שאלו זויפו. טענות מרשתי בדבר זיוף חתימותיה הן על הסכמי ההתקשרות והן על הצ'קים הוכחו כנכונות, הן על ידי גרפולוגית מטעמה והן על ידי גרפולוגית שמונתה מטעם בית המשפט, ולכן הליכי ההוצאה לפועל נגדה בוטלו. מרשתי הינה אישה פשוטה אשר מעולם לא התערבה בעסקי בן זוגה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה, ובסיומה נבקש את עזרתכם בזיהויו של גנב אופנוע, מקצוען אמיתי, שעשה שחור בעיניים לעובד בשליחויות מרמת גן. הפסקה וחוזרים, אנחנו מחכים לכם. תודה שאתם איתנו. האופנוע של ניר שם טוב הוא גם הפרנסה וגם הרכב המשפחתי.
כל ערב הוא מקפיד לקשור אותו עם שרשרת כבדה במיוחד, ואז הוא ישן בשקט. רק פעם אחת הוא לא קשר. פעם אחת, יותר מדי. ניר שם טוב, שגר ברחוב הפודים 38 ברמת גן, עובד בשליחויות. יש לי אופנוע, 250 סמ"ק של ג'וירד. כבר אין לך אופנוע. כבר אין לי אופנוע. היה אופנוע. לשרשרת הענקית הזו היה קשור פעם האופנוע של ניר. רק פעם אחת הוא שכח לחבר אליה את האופנוע שלו, ויותר לא ראה אותו. בעקבות גל של גניבות בשכונה, התקינו דיירי הבניין מצלמות אבטחה, ואלה תיעדו מתי ואיך נעלם האופנוע של ניר. יום חמישי, 28 בנובמבר, השעה 8 בערב. ניר חוזר הביתה בתום יום עבודה, מחנה את האופנוע בכניסה לבניין ועולה לדירתו. זה אופנוע שמשמש אותך למטרות עבודה, לקחת את הילדים, להחזיר, לבוא, לעשות הרבה דברים. ביום יום זה דבר אפילו יותר טוב מאוטו, האופנוע. חולפות 15 דקות, ולבניין מגיע גבר צעיר, מבנה גופו רזה, שערו שחור, והוא עטוף בקפוצ'ון. האלמוני מוודא שהשטח נקי, וניגש אל האופנוע. הנה הגנב מטפל במערכת החשמל, שנמצאת מתחת ללוח השעונים, ומנסה להתניע את האופנוע בדרך מאולתרת. הוא מנסה, אבל האופנוע לא נדלק. הנה גיבורנו מתרומם, בגלל שכנים שמתקרבים. הוא עומד ליד האופנוע ונותן לשכנים לעבור. עכשיו הוא נעזר בתאורה מהנייד שלו. משקיע מאמצים רבים, אבל האופנוע לא נפרץ. רכב שיוצא מהחנייה מבריח לרגע את הגנב. הנה הוא חוזר, ועכשיו ינסה להשיג את מטרתו דרך חזית האופנוע. ידו מתעסקת עם מערכת ההתנעה. עוד לחיצה, עוד ניעור, עוד מאמץ. האופנוע ניעור לחיים. המנוע פועל והאורות דלוקים. עכשיו כל שנותר לגנב הוא לשלוף את הקסדה של ניר שנמצאת מתחת למושב, לחבוש אותה ולברוח מהמקום רכוב על אופנוע ששוויו 22,000 שקל. מקצוען ברמות שחבל על הזמן. דקה וחצי לקח את האופנוע וברח מפה, יצא כאילו האופנוע שלו. מצלמות האבטחה מספקות תמונות בשחור לבן של הגנב הזריז, פרצופו וגופו. מי שמכיר אותו יכול לזהותו ללא קושי. מוקד קולבוטק מחכה לשם, כתובת וכל פרט מזהה אחר. לפנייה באמצעות הטלפון, כוכבית 5090 מכל מכשיר. גם משלוח פקס, כוכבית 5090. ואפשר כמובן לפנות גם דרך העמוד של קולבוטק בפייסבוק. כוכבית 5090 בעניין הזה ובכל מה שמטריד אתכם. עד כאן דברנו לערב. תודה לכם שהייתם איתנו. שיהיה לכולנו ערב נעים ולילה טוב. ועכשיו מגיע תורם של החברים והבובות לתפוס את הבמה. ערב טוב שם. ערב טוב, רפי. הערב בבובה של מדינה יתארח דני רופ, שיסביר לנו על סופת השלגים שהחזיר אותנו 40 שנה אחורה. וגם אנחנו נחפש את האשמים למחדל, שלי אין שום קשר לזה. אני רק אחראי לזה שאתם לא יכולים לשלם חשמל. לא קשור לשלג. בובה של מדינה, מיד מתחילים.